זוהר הקדוש, פרשת וישלח דף קע"ב עמוד א'. יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני אתנהלה לאיתי וגומר. אמר רבי אלעזר, היינו דקאמרינן בקדמתה דיעקב לה בעה אשתה אינון בריחן קדמאי דברכי אבוי. ועדיין לא יקיימו אפילו חד מן היום. בגין דסליק לו לסוף יומיה, בשעתה דהסתריחו לבנוי לגבי כל עמין דעלמה. ובגין כך בשעתה דאמר עשיו נסיעה ונלכה ונפלו בה עלמה כחדה ונשלוט כחדה. מה אמר? יעבור נא אדוני לפני עבדו. יקטים עשיו שולטני אשתה בה עלמה. יעבור כמו דעת אמר ויעבור מלכם לפניהם ואדוני בראשה. אקדים אנט שולטנותך בקדמתה בה עלמה ואני אתנהלה לאיתי ענה אסלק גרמי להוא עלמה דעתה ולסוף יומיה לנול יומיה דאזלין לאט לרגל המלאכה. מהי מלאכה? דאס פקלריה דלה נהרה דבית עבד עבידתה דעלמה אשר לפניי די מן קודם אדוני בכל אתר. ולרגל הילדים דאו רזה דקירובים להחזאה רזה דמאמנותה דיהו ידבק בהו עד אשר אבוא אל אדוני שעירה ענה אסבול גלותה דילך עד היתה ואימתה זמנה דילי לשלטה על הר ציון. כמה דעת אמר ועלו מושעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו וכדין והייתה לאדוני המלוכה. כאן הזוהר מסביר את כוונתו של יעקב אבינו כשהוא אומר ואני אתנהלה לאיתי לרגל המלאכה ולרגל הילדים. לרגל המלאכה אשר לפניי ולרגל הילדים עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. אמר רבי אלעזר היינו דקאמרינן בקדמתה דיעקב לבעה אשתה אינון בריחן קדמאי דברכי אבוי. זה מה שאמרנו מקודם בפרשת תולדות בדף קמ"ו. שם אמר הזוהר שיעקב לא רצה את אותם הברכות שברך אותו אביו ליהנות מהם בעולם הזה, אלו העדיף להשאיר אותם שיהנה מהם בעולם הבא. דיעקב לה בעה אשתה לא רצה כעת אינון בריחן קדמאי דברכי אבוי. אז אותם ברכות הראשונות שברך אותו אביו. ועדיין לא התקיימו אפילו אחד מן היו. עדיין באותה שעה לא התקיים יעקב אבינו אפילו אחד מהם. בגין דסליק לו לסוף יומיה העביר את הברכות האלה לעתיד לבוא. בשעתה דהצטריכו לבנוי לגבי כל עמין דעלמה. בשעה שהצטרכו הברכות הללו לבניו של יעקב אבינו עם ישראל כשילחמו מול אומות העולם באחרית הימים. ובגין כך מהסיבה הזו אומר הזוהר הקדוש בשעתה דאמר עשיו, בשעה שאמר עשיו ליעקב נסיעה ונלכה, כוונתו הייתה נפלוג היה עלמה כחדה ונשלוט כחדה. נחלק את העולם הזה לשניים וביחד אני ואתה נשתלט על העולם הזה. מה אמר יעקב? יעבור נא אדוני לפני עבדו. אמר בוא כל אחד ייקח את השליטה שלו, נחלק את זה לא ביחד אלא נעשה חלק ראשון אחד ייקח, חלק שני השני ייקח. יעבור נא אדוני לפני עבדו. אתה עשיו תשלוט בעולם הזה. יקדים עשיו שולטני אשתה בה עלמה. אתה עשיו השלטון שלך יהיה בעולם הזה עד שיבוא מלך המשיח. יעבור כמה דעת אמר כמו הפסוק ויעבור מלכם לפניהם והשם בראשם. יעבור כלומר תלך לפניי. אנט אקדים שולטנותך בקדמתה בה עלמה. אתה תחילה את השליטה שלך בעולם אתה תקדים ואני אתנהלה לאיתי. כלומר מה זה אני אתנהלה לאיתי? אני אשאר לסוף הימים. אנא אסלק גרמי, אני אסלק את עצמי, יעלה את עצמי, להוא עלמה דעתה ולסוף יומיה. אני אשלוט בעולם הבא ולא בעולם הזה, באחרית הימים, שיבוא מלך המשיח. לעינון יומיה דאזלין לאט. לאיתי מלשון לאט. אז אלה ימים שהם הולכים לאט. למה? מכיוון שאלה ימים שאין להם סוף. ימים של העולם הבא אין להם סוף.
לכן נקראים הולכים לאט. יום שיש לו סוף, יש שעות, זה נגמר. אבל אחרי שתבוא הגאולה, העולם לא נגמר. אין לו סוף. אז כאילו הזמן עומד. בהמשך הפסוק כתוב, לרגל המלאכה, מן מלאכה. שואל הזוהר, באיזו מלאכה מדובר כאן? דה אספקלריה דלה נהרה. אספקלריה דלה נהרה זה המלכות שנמצאת בעולם האצילות. כי היא לא מאירה בעצמה. למה? בגלל החטא הדם הראשון, היא לא מאירה בעצמה. האור שלה נחשך. תקלקל בחטא הדם הראשון. דבית עביד עבידתא דעלמא. בזה נעשה מלאכת העולם, בעולם היצירה, בעולם האצילות. אז אם כן, התקלקל על ידי חטא הדם הראשון, היא לא מאירה. אז אומר יעקב, עכשיו אני אתנהג לפי התיקון של המלכות של עולם האצילות. כדי להביא את העולם לתיקונו. זה בעצם מה שעשה יעקב אבינו. אשר לפניי, די מן קודם השם בכל האתר. זו המלכות, שתמיד השולחן אשר לפני השם, מלכות. כל פעם שבן אדם חושב על הקדוש ברוך הוא, אז מלכותו בכל משלה. אז זה כנגד המלכות. ולרגל הילדים, איזה ילדים מדובר? דאו רזה דקרובין, סוד הקרובין, זה שני מלאכים, אחד נקרא מ"ט, השני נקרא סנדלפון. שני המלאכים האלה, הם נקראים הילדים. להחזאה רזה דממנותה דאי דבק בה. להראות סוד האמונה שיעקב נדבק בה. אז מה זה עד אשר אבוא אל אדוני שעירה? אנא אסבול גלותה דילך. אומר יעקב, אני אסבול את השליטה שלך עשיו, ויהיה גלות לעם ישראל לבניו אצל עשיו, עד דייתה וימתה זמנה דילי. עד שהגיע הזמן שלי. למה? לשלטאה על הר עשיו. הגיע הזמן שיעקב ישלוט על הר עשיו, כמה דעת אמר, ועלו משה בהר ציון, לשפוט את הר עשיו. ואז התקיים, והייתה להשם המלוכה. כלומר, יעקב אבינו לא רצה ליהנות מהפירות של הברכה בעולם הזה, אלא אמר, אני יש מה שיש לי. אבל העולם הבא דאג בשביל צאצאיו. אדם מתפלל לפעמים על כל מיני דברים, ולא תמיד הוא נענה. אתה יכול להתפלל על דבר הרבה פעמים. לא נענה. מצטער על זה. איפה התפילות האלה הולכות? בספר החסידים כתוב שאם אדם מתפלל על דבר ולא נענה, שום תפילה לא עובדת. שומרים את זה בכספת מיוחדת, וכשבנה וצאצאיו וצאצאי צאצאיו, הם צריכים משהו, אומרים פרנסה, כבר הוא יתפלל. סבא רבא יתפלל, הוא פתאום יהיה אדם עשיר מאוד. לא בגלל עצמו, אלא בזכות אותם התפילות הללו. או יש אדם תמיד בריא. מה אוכל, מה שותה, ישן על הרצפה, על הקרח, לא קורה לו כלום. למה? כי היה אחד מאבות אבותיו שהתפלל על העניין הזה של בריאות. אז אם זה לא הועיל לו, אז זה נשאר, מה שהותרנו, מהתפילות יהיה לברכה, לצאצאים הבאים. אז לכן, התפילות יש בהן מעלה. יעקב אבינו עשה אותו דבר. הוא זכה בברכות. הוא יכל בברכות האלה ליהנות מהן. אמר לו, אני מעדיף להמתין, והברכות האלה יהיו לעתיד, וכוח של ברכה לעתיד הוא דבר גדול מאוד. אם אדם רוצה תמיד, הרגע, יש לו איזו הזדמנות, הרגע תן לי ליהנות. זה אצל ילדים קטנים מאוד מצוי. אין להם תחיית סיפוקים. הרגע הוא ראה איזה משהו טעים, עכשיו אוכלים. קיבלת עכשיו שקית מלאה ממתקים, שמחת תורה. לא הולך 400 עד שאכל את הכל. למה? כי קשה להם תחיית סיפוקים. כמה שבן אדם יותר מבוגר, הוא יודע יותר להמתין שיש זמן. הוא יודע, יש צום, עד שיצא הצום, יש זמן. רק אז אפשר לאכול. יודע, ליל שבת, אסור לאכול לפני קידוש. רוצה שבת, אסור לאכול לפני קידוש. יודע, אסור לאכול
לפני שהתפלל, וכן על זה הדרך. כלומר, הבגרות זהו דבר שתוחם את האדם בכל מיני דברים בחיים. הוא רוצה לעשות מה שעולה בדעתו, ואי אפשר. אי אפשר לעשות מה שעולה בדעתך, יש הלכות, יש דינים, יש שבת, צריך לשמור שבת, וכן על זה הדרך. זה כמה שבן אדם יותר מבוגר, יותר גדול, הוא יותר מבין לתחום את עצמו. זה בא לנו, הכוח הזה, מאבותינו. אברהם, יצחק ויעקב, הניסיון שלהם היה להמתין על כל מיני דברים. אברהם כמה שנים עד שזכה לבן, עקדת יצחק, יש לו רגשות, מצד שני יש רצון השם, הוא קולט רגשותיו בשביל רצון השם. אותו דבר יצחק. יעקב, כמה צער גידול בנים היה לו. וכן על זה הדרך. האבות הנחילו לנו את הדברים האלה של ההמתנה. גם אם קיים אצלך ברכה, המתנה. עם ישראל עד עצם היום הזה, בכל מקומות שלי תמיד. סבל הרבה מאוד. עם ישראל בכל גלויות סבל הרבה מאוד. אבל כולם שואלים את עצמם. אבל יש שתי דמעות שהוריד עשיו, זכה לאיטליה. קיבל את איטליה. על שתי דמעות. שלא היה מגיע לו, כי הוא מכר את הבכורה. ועם כל זה הוא קיבל על זה את איטליה, ועד היום הוא שולט. עם ישראל כמה דמעות הורידו, כמה צער, כמה עשו בשביל הקדוש ברוך הוא לקיים את מצוותיו. באיזה מאמצים? איפה כל זה? אלא הקדוש ברוך הוא משלם לנו ברוחניות. לא נותן לנו על מצווה דברים גשמיים בעולם הזה. דברים רוחניים. ולכן זה לא תמיד משפיע על העולם הזה. כי יודע הקדוש ברוך הוא שוודאי אנחנו מסכימים להיות כמו אבותינו. כמו אברהם, יצחק ויעקב, שהפעולות שלהם לא ציפו לתגמול מיד. אלא תגמול עתידי. אומות העולם כשעושים איזה מצווה, מיד רוצים לקבל שכר עליה. אבל עם ישראל לא ככה. עושים מצווה ולא מצפים לשכר. עושים אותה לשם שמיים. נכון, זכר וצהוב היה על המלאכה, ולמרות שיש אפילו פירותיהם בעולם הזה, עדיין בן אדם עשה מצווה, אפילו קרא לו שאחרי זה קיבל מכה פתאום. הוא לא אומר בשמה עשיתי מצווה. אומות העולם הם טועים על הראשונות. זה דרכם. נותנים מצווה, מיד טועים על הראשונות. יש תוספות, כמדומני בראש השנה דף ד'. תוספות שואלים, למה אמרו בבא בתרא דף ח' על הפסוק חסד לאומים חטאת, שאם הגוי נותן צדקה, זה חטאת. למה זה חטאת? נתן צדקה, יפה! תגידו מילה טובה. והסיבה היא, שברגע שנראה להם משהו קשה, הם טועים על הראשונות. בשביל מה עשיתי מצווה? זה מנהגם של אומות העולם. והאדם שעושה מצווה וטועה על הראשונות, הביא הגמרא בקידושין דף ל"ט, שהמצווה הלכה לו. האדם שעושה מצווה לא יצפה לקבל תגמול. היום לעשותם, ולא היום לקבל שכרם. כי דברי הגמרא בעירובין דף כ"ב. היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. השכר הוא בעולם הבא. יעקב אבינו קיבל ברכות, הוא יכל להכיל אותם בעולם הזה, זה היה בידיו. אמר לו, אני ממתין עד שנקבל את הברכות האלה לבניי וצאצאיי. בעוד אלפי שנה. רק אז נרצה לקבל את הברכות האלה שיחולו. ועד אז, מי ישלוט? עשיו. עד שהגיע הזמן ועלו מושעים בהר ציון לשפוט את עשיו. והוא מוכן יעקב אבינו לסבול את הגלות עם עשיו. העיקר, להמתין ולא למהר. זה הכוח. היו גם חכמי ישראל כאלה, שנתנו ברכה שעבדה רק אחרי הרבה שנים. כמו שהיה מעשה, עם רבי נפתלי כץ. רבי נפתלי כץ היה בערך לפני 400 שנה. היה פחות קצת. כן, קרוב ל-400 שנה. נולד בסביבות שנת תו. קרוב ל-400 שנה. הוא חיבר ספר סמיכת חכמים. היה גאון וקדוש בנגלה ובנסתר. היה גר בפוזנה. הוא קבור בטורקיה. רבי נפתלי כץ. הוא רצה לעלות לארץ ישראל. הוא נפטר שם בדרך והוא קבור שם בבית הקרוב בטורקיה. זה נמצא, זה לא בתוך מקורות, זה בתוך מחנה צבאי. בטורקיה שם זה נמצא. אז להיכנס לשם צריך לשלם זוזים.
כדי להיכנס. זה נמצא מקום שמאוד קשה להגיע אליו. ירידה מאוד מאוד חדה, פחד חדים שם לנסוע. כמעט כמו קיר. טוב, בכל אופן, נפתלי כץ, עליו השלום, היה לו אחד מהתלמידים שלו שהיה גר בכפר ליד פוזנן. הכפר הזה, היהודי הזה היה זלמן קראו לו, זלמנקה. זלמן הזה היה חוכר, הולך לפריץ המקומי, לוקח ממנו בהשכרה איזה בניין רחב ידיים. בקומה הראשונה היו עושים בית מרזח. שאר החדרים כולם, היה שם חדרי אירוח. כולם באים, מתרחים, משלמים מה שמשלמים, עושים מסעדה, כל מה שאפשר. בסוף שנה צריך לשלם איזה משהו לפריץ. סכום גדול, לשלם לפריץ. הוא תמיד עמד בתשלומים, לא היה שום בעיה. מדי פעם כשהיה רוצה היהודי הזה להתחזק בתורה ויראת שמיים, לקבל הערה טובה, היה נוסע לפוזנן אצל רבו ומתמלא באנרגיות רוחניות, דברי אלוקים חיים, מתחזק מזה, וככה היה חוזר בחזרה לכפרו אצל האיכרים, אצל הגויים הערלים שהיו שם, שהיו מתעוללים ומשתכרים, עשויים על יום העבודה היו באים להשתכר שם. יום אחד דופקים אצלו בשערי הפונדק, פותח את הדלת, מי רואה אותה? עיניו את רבו. רבי נפתלי כץ מעולם לא ביקר את חסידיו ותלמידיו. הוא היה עסוק. וכאן רבו מופיע במלוא הדרו. מיד חרד לקראתו חרדה גדולה, הכניס אותו לאחד החדרים המרווחים שיש לו, ממש קפץ לפניו, כן רבנו, מה צריך, מה צריך? היה חורף. והנה, בשעה 7-8 בערב, הוא בא אצל רבו, הביא לו מרק חם, אמר לו, כבוד הרב, אולי הרב צריך משהו? אמר לו, כן, זלמנקה, אני רוצה שתשיג לי עכשיו קופסה של טבק. היה תמוה בעיניו. הרב נפתלי מעולם לא היה מריח טבק. אולי הרב שינה את הרגליו. אמר לו, כבוד הרב, מאיפה אני אביא לך קופסת טבק? בכפר הקרוב לכאן, זה מרחק של בערך 20 קילומטר. ונפתלי כץ עושה בעצם הצרידה, ככה. נגמר העניין. אמרתי לך להביא, זהו. לא מתווכח. רוצה להביא, תביא, לא, שלום. הבין את העניין, אמר לעגלון הגוי, תאסור את המרכבה, הולכים. ירד שלג רציני מאוד. כבר כמה שעות יורד שלג. חזק מאוד בחוץ. מה עושים? יוצא הגוי כדי להכין את המרכבה, בקושי יצא לפתוח את הדלת, כי הרוח דוחף את הדלת. בסוף בכוח יצא, כל כולו רועד כמו עלי נידף. קור חודר לעצמות, כן? אתם זוכרים את הקור של השלגים? חודר לעצמות. קור עצום, כל העטופים, והיו העטופים ללבן, לא עוזר העטופים שיורד לבן, לא עוזר. שום דבר, קר מאוד. נכנס הגוי, אמר לו, תגיד, מה קרה לך? אתה רוצה ביום קור כזה, אני אלך אסע איתך להביא בשביל קופסת טבק? תעזוב אותנו! אמר, על זה היהודי, כנראה זה משימה רק שלי. כנס, תהיה בפנים, אני אסלח. תלבש, שם עליו כל מיני מעטפות, עיטופים על גבי עיטופים, לבש מגפיים, אסר את הסוסים והתחיל ללכת. אבל הוא היה אמור ללכת לעיר לכפר הקרוב, אבל הוא הבין שהרב שלו לא חיפש קופסת טבק, יש לו כוונה אחרת. נתן לסוסים ללכת איפה שיחפצו. הסוסים הולכים לדרכם, באמצע הדרך אחרי נגיד איזה חצי שעה של רכיבה, הוא שומע צעקות, הצילו, הצילו! התחיל לנסות לנחש מאיפה הכל יוצא, כי יש גם רוח שורקת, קר מאוד. בסוף מצא את הכיוון, הפנה את הסוסים שלו והעגלה לכיוון הכל, הגיע לנהר. הנהר בתקופה הזו מאוד קפוא. ורגילים ללחור עליו לעבור לצד השני. הוא רואה
הקרח נבקע, בין שני הקרחונים האדירים תקועים מרכבה עם סוסים, הסוסים נראים הולכים למות כבר מהקור, בטח אנשים שבמרכבה מי יודע מה קרה איתם. מיד עצר, קפץ, ניגש למרכבה, רואה את העגלון ורואה פריץ שהיה גר בכפר רחוק, אחד מהפריצים, לנצברג, אנדרי לנצברג. זה היה פריץ גדול מאוד, שהוא היה גם כן מרשל בצבא. היה קצין אחרי על הגדודים שתחת ידו. וזה הקצין, הפריץ הזה, כמעט מעולף, הוא מיד בא, הוציא את שניהם מהמרכבה, לקח אותם למרכבה שלו, חיבר את המרכבה הזו עם הסוסים למרכבה שלו, והסוסים שלו היו רעננים, היכה בהם בכל כוח, משכו את המרכבה מן המים, וככה אמר לו, אדוני הפריץ, אני אקח אותך, יש לי פה פונדק קרוב, תבוא אצלי, תתחמם. בטח, בטח! הוא היה כחול מרוב קור, כביות קור. לקח אותו למקומו, אמר לו, איך קרה לך? אמר, תמיד אנחנו עוברים את הנהר בלי בעיה, אבל הפעם רק עברנו, נבקע הקרח לשניים, וצללו כעופרת במים אדירים. אם לא היית בא, עוד כמה דקות לא היית מלהציל. לקח אותו, חוזר לפונדק, נפתלי כץ, שומע שפתיחת הדלת מתקרב, אומר, יופי, יופי, מצוין, תכניס אותם. תכניס אותם, ישב אותם ליד התנור, חימם אותם, רחץ אותם, להחזיר להם את התחושה, הכין להם ארוחה חמה, שם אותם לישון בחדר טוב, כיסה אותם בהר שמחות, הדליק כמה תנורים, ככה נהיה להם חם השמש ונמס, חזר לרבו, אמר לו, רבו, תדאג להם כל זמן שהם יהיו פה, כל הלילה, תיכנס, תצא, תראה שהכל בסדר. אבל אני מבקש ממך משהו. בבוקר ישאל אותך הפריץ מה תבקש. אתה תגיש לו חשבון רגיל כמו כל אדם שבא אצלך. לינה, ארוחת ערב, ארוחת בוקר. פרוטה לא תיקח מעבר לזה. זכור ואל תשכח. בסדר? מה שיגיד רבנו, זה מה שאני אעשה. כל אשר יאמר, שמע בקול. בבוקר הלך הרב להתפלל בבית הכנסת, ליווה אותו בעל הפונדק, זלמנקה, חוזרים, אכל הרב ויצא לדרכו. לא דיבר מילה על הקופסת טבק, כי זה מה שהיה בדעתו. זה הקופסת טבק שהוא רצה כנראה. בינתיים הפריץ מתעורר, אוכל ארוחת בוקר, אומר הפריץ, עכשיו חשבון. אבל לא אין בעיה, יושב, מגיש לו חשבון, מסתכל לפריץ, מה, 20 זלוטי? פרוטות. זה התשלום, כן, זה המחיר. מה זה המחיר? קם הפריץ, היה לו בתוך המרכבה שק של זהב, פתח, אמר לו, קח כמה שאתה רוצה. הוא היה מושיט שני ידיים. אבל הוא זכר מה שאמר לו רבו, בנפתלי כץ, אל תיקח כלום. עזב? אמר לו לא. על מה שהצלתי אותך, זה בורא עולם משלם לי. אני לוקח רק על מה שאני לוקח מכל האורחים. אמר, תשמע, מה עוד אומרים על היהודים שהם אנשים תאבי בצע? לא ראיתי דבר כזה. שום גוי מצוי לא היה מסכים בחינם מה שאתה עשית. אבל אתה הצלת גם את המרכבה, ושם היה גם כן שק של זהב. היית עובר שם, אחר כך רואה מתים, לוקח את השק של זהב והולך. אבל שום דבר, לא לוקח על זה כלום, אל תתווכח איתי. אמר, טוב, את השם שלך לפחות אני אקח. יש לי פנקס שנושא עליי, אני כותב כל מי שאני חייב לו משהו. אני רוצה לרשום אותך בפנקס, אצלי לזיכרון אתה את שמך ואת שם כל בני משפחתך. אמר לו, זה אני מסכים, הוא כתב את כל השמות, בפנקס הפריץ, כתב, שם אותו על חוק. כותבים על לוח ליבך. קושרים על אצבעותיך, כותבים על לוח ליבך. שם אותו בפנקס. עברו שנתיים, והגאון, רבי נפתלי כץ, בשנת תע"ט, נפטר.
בינתיים היהודי הזה, זן מנקה, התחיל פתאום לרדת מנכסיו. לאט לאט, לאט לאט, עד שלא היה לו לשלם דמי חכירה, פעם ראשונה. הפריץ אמר, ניתן לך עוד שנה קדימה, אבל אתה חייב לשלם על שנתיים, לא אוותר. אמר כן, אבל אותה שנה לא הצליח להשיג את הכסף, לא של שנה אחת ובטח לא של שנתיים. מיד לקח אותו, שם אותו בבור. תבע אותו למשפט אצל המלך, אמר המלך, חייבים לך שנתיים, מה שאתה רוצה לעשות במשפחה הזאת תעשה. להרוג, אתה יכול להרוג. זה היה מצבם של היהודים בגולה. השם ירחם. החליט, להרוג הוא יהרוג, אבל הוא יברור לו מיטה יפה, מיטה של ראווה, יהרוג אותו ביום אדם, בחג שלהם, שיוציא את כולם להריגה לעיני כל האורחים המוזמנים, בחג של הנוצרים, לעשות רעש גדול מההריגה של היהודים האלה. היהודים מה יעשו? ידעו שנגזר גורלה, היו יושבים ופשוט בוכים בקולי קולות, בדמעות שליש. הם נמצאים באיזה מרתף. הפריץ לנסברג היה צריך לפרוט כסף. הוא עבר ליד הכפר הזה, ואז אמר, רגע, הפריץ של הכפר הזה, יש לו הרבה בתי מרזח, יש לו הרבה כסף קטן. אני אכנס אליו לפרוט את הכסף הגדול לכסף קטן. כשעובר, שומע קול של צרחות ובכיות של יהודים. מה זה זה? בוכים יהודים, טוב, אין לי זמן, אני הולך לפריץ, אני אראה, אני גם אברר. הגיע לפריץ, פרט מה שפרט, אמר לו, תראה בדרך, שמעתי יהודים בוכים וזה, אומר, כן, זה הולך להיות החגיגה שלנו. בעוד 10 ימים, בחג, אני מוציא את כולם והורג אותם, את היהודים האלה. למה? לא שילם לי מה שהיה חייב. אתה גם מוזמן לטקס, אבל לא, אני אגיע בעזרת השם, אני אשתדל מאוד. יצא משם, היה לו תוכניות אחרות, לנסברג הזה. אמרתי לכם, הוא היה מרשל בצבא. יצא מחוץ לעיר, הביא איתו פלוגה של חיילים. למה שאם הפריץ יסרב או יעשה בעיות, הוא ילחם איתו. מלחמה! יהרוג או יהרג. למה הוא הבין שזה היהודי כנראה שלו זן מנקה. אבל אמר, לפני שאני מפעיל אותם, אני חייב לברר. נכנס למרתף, יהודים, כן, מי אתה? קראו לי זן מנקה. לא מכיר אותו, לא זיהה אותו. מה שמות ההשפעה שלך? שמות הילדים? אמר את השמות, פתח את הפנקס. זה, בכפר הזה, פה היה. לא אמר לו מילה. הביא את הפלוגה של החיילים, פרצו את דלתות המרתף, דיבר איתו מעבר לסורגים, פרצו את דלתות המרתף, העלה אותו על המרכבה שלו, ולקח אותו לעיר שלו, ששם הוא פריץ נכבד, נתן לו בית מרזח לנהל אותו, נתן לו כמה שנים קדימה חינם, יש יין שרף על חשבונו, והשאיר אותו ככה מכובד. אחרי כמה שנים לא הבין היהודים מה מצא חן בעיני הפריץ. היום אחד אומר לו הפריץ, אתה מכיר אותי? לא בטח, אתה הפריץ. לא, אתה לא מכיר אותי. אתה זוכר לילה קפוא, 2 אנשים היו תקועים בתוך הנהר, ואתה הצלת אותם ולא הסכמת לקבל על זה מאומה? אומר כן, אז אני הייתי הפריץ, והעגלון שלי. ואתה הצלת את חיינו. אני ישבתי לך כגמולך. אמר היהודי הזה, רק עכשיו הבנתי לאיזה קופסת טבק, התכוון, רבי נפתלי כץ באותו הלילה. מפליא לעשות. אז לפעמים צדיקים גם הברכה שלהם ממתינה. הרב רב רוח קודשו מה עתיד להיות, ונתן את הברכה, ואחר פטירתו זה רק עבד. מפליא לעשות. כמו שעשה יעקב אבינו, את הברכה שקיבל מהקדוש ברוך הוא, העביר אותה לאחרית הימים. ליהודים תמיד יש סבלנות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנן קשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך קיבל את המצוות שנאמר.